צדיקות לגאולה יש כמה היבטים, יש כמה דרכים, אמר האדמו"ר. ואת הדרכים מי שבוחר זה את ואני. אנחנו בוחרים את הדרך להיגאל, יש דרך שהיא טובה מאוד. יש דרך שהיא בינונית, יש דרך צדיקות שהיא רעה, ויש דרך שהיא רעה מאוד חס ושלום. ותדעי שלפי ההלך של הדברים שקורים היום, אנחנו נמצאים בגאולה של הגאולה הרעה, ולא הגאולה הבינונית וגם לא הטובה. תדעי את זה. אל תגידי רבי חיים לא אמר, אל תגידי סיפורים, הנה הכל מוקלט בסרט. אם עם ישראל, אם אנחנו לא נעשה ימינה את כל ההגה נשבור, ממש את כל ההגה, ונצא מהשטויות שלנו, זה הולך להיגמר בדבר שלא חלמת עליו. זה המציאות, ואלו דברים שרואים אותם ביום-יום, למרות שיש לך סם מרדים, שעץ הערה יזריק לכולנו סם מרדים, ומרדים את כולנו. אבל זאת היא האמת, ואת יודעת שמה שחיים אמר פה זה אמת ברורה. כי את ראית אותה בטלוויזיה, את רואה אותה בחוץ, עזבי, מה? היום דיבר איתי אחד מהאנשים המפקדים הבכירים בצבא. אמר לי, תשמע רבי חיים, הוא לוחם, לוטר, קצין בצבא, עושה מבצעים רציניים בפנים, בעזה, ואמר לי, תקשיב טוב, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו, בן אדם, בן 40, הוא זה 15 שנה, בכל המהלך הזה, 8 שנים אחרונות, בתפקידים מסווגים איזה, אמר לי, תקשיב טוב. אחרי הפדיחה שקרתה, הוא אומר לי, לפני חודשיים, שנכנסנו לעזה, פה במלחמה האחרונה עם הטילים, תקשיב טוב, הוא אומר לי. הוא אומר לי, כל החברים שלי, לוחמים, קצינים ענקים, כולם מתפטרים מהצבא ומהמשטרה. אתה לא מה? אומר לי, רבי חיים, כולם בורחים משם. כי כולם הבינו שאת המדינה הזאת מכרו אותה לערבים. זה בן אדם, לא חובש כיפה, צדיקות. בן אדם מבפנים. לא רבי חיים אלו שבזקן. חיית בפנים. יש לו סרטונים וואטסאפ, הוא מראה לך מהלכים, הוא לא יכול לראות, זה כל מסווג. שאת לא תאמיני בשכל. הוא אומר לי, הרב, יורים עלינו ערבים, תקשיב טוב, אומר לי, ברססים אותנו. גרזנים הכל, ואנחנו מקבלים הוראה מלמעלה, אל תגיבו. אז מה, נמות? כן, תמותו. מי שיגיב ייכנס לכלא. הוא אומר לי, הרב, תשמע, לא האמנתי בחיים, אומר לי, שהמדינה תגיע לשפל כזה. אמר לי, זהו, הלכה המדינה, אמר לי, מכרו אותה. וכל זה צדיקות תדעו, זה מהלך שלו. כל זה מהלך של אבא. כי אבא מחכה לנו שנים על גבי שנים שנעשה תשובה, ואנחנו לא קולטים מה השם רוצה מאיתנו.